ימציח. ברשות רבותיי, רגילים לומר שההיסטוריה עוזרת, אנשים יוצאים ובאים ונשארים ניצבים על מקומם, ועדיין לא מורגשת התזוזה בלב האנשים, למרות הרמז העבה של אתם ניצבים לפני השם אלוקיכם ליום הדין, ליום הרת עולם. הוא לא אומר היום לידת העולם, אלא היום הרת עולם. למה? למה לא יגיד היום לידת העולם? כמו שרבי אליעזר ורבי יהושע חלקו, אם העולם נברא בניסן או בתשרי. כ"ה באלול זה בריאת העולם, וביום השישי נברא האדם. זהו, זה יום הרת עולם. העולם בלי אדם לא שייך כלום. אלא באמת, קודם כל, מה זה הרת? הרת. לא אשכנזים אומרים הרס. הרס העולם, הרס העולם. מה פירוש הרס העולם? מלשון הר. והר זה כמו הריון. הר זה כמו הריון, בטן עבה. לפני יום הרת עולם, יום בו יעמיד במשפט את כולם. אבל העולם יש בו הריון ויש בו לידה. בתשרי היה הריון של העולם. בניסן היה הלידה של העולם. למרות שתוקעים בשופר, למרות שאומרים סליחות, השאלה היא אם שומעים את השופר כפי שצריך לשמוע אותו. כמו שהנביא שואל, היתקע שופר בעיר, ועם לא יחרדו? סליחות, סליחות, שאלנו, אבל מה זה? אומרים סליחות או מבקשים סליחות? צריך לבקש סליחה, לא לצעוק סליחה. אומר בל נדם עליך נרדם, שפוך זיחה, דרוש סליחה. לא סתם תאמר סליחות, זה לא באים לומר סליחות, זה לא תפילה, כמו כל התפילות. דרוש סליחה מאדון האדונים. כבר דיברנו הרבה פעמים למה נקרא התפילה הזאת סליחות ולא נקראת סליחה, כמו שכתוב בשיר למעלות, שיר המעלות, ממעמקים קראתיך השם, כי עמך הסליחה, לא כי עמך הסליחות, אלא כי עמך הסליחה. אז כמו יתר התפילות, תפילת שחרית או מנחה או ערבית או נעילה, לא אומרים שחריות, לא אומרים מנחות, לא אומרים מוספים, לא אומרים נעילות. אז למה לא יגיד סליחה? אולי באמת ממשך הפיוט, אומר אדון הסליחות, בוחן לבבות, גולה עמוקות, דובר צדקות. הכוונה היא שהקדוש ברוך הוא, השתבח שמו, כל דבר מדיד אצלו. אפשר למדוד אותו. יש אפשר למדוד גם את התשובה. איזה תשובה עשית? אפשר לחזור בתשובה, תשובה פרוביזורית, שטחית.
אבל אפשר לחזור בתשובה מיראה, אפשר לחזור בתשובה מאהבה. יש מודד לתשובה. כמו שיש היום ברומטר שמודד את החום, את לחץ דם, בודק את מודד את הראייה, את השמיעה, את הריח, אפילו את הריח אפשר למדוד. הכל אפשר למדוד היום, הכל מדיד. אז יש מודד של תשובה שבודק כל אחד מהי מידת התשובה שלו. אם יראה, גם כן יש שני סוגי יראה, יראת העונש או יראת הרוממות או מאהבה, גם שני סוגי אהבה, אהבת השכר או אהבת הרוממות. כך קובע ודובר צדקתו וסליחתו, הוא בוחן את הלבבות. שתבח שמו הקדוש ברוך הוא בוחן את הלב, בוחן את התשובה בלב, עד איפה הגעת. האם היא יותר עמוקה, מביכה וכללית, האם עם ישראל נמצא לאחר חשיכה, בתום חשיכה ובדמדומי חמה? אותה שאלה שכבר נשאלה על ידי התנאים, שצעדו בעלות השחר בבקעת ארבל ודיברו וצפו את גאולתם של ישראל חמעה חמעה כמו עליית השחר. איך אנחנו, אם עדיין אנחנו דשדשים בבקעה או שמה כבר הגיע זמננו לעלות בהר? ואם עלינו בהר לא מספיק לעלות, מי יעלה בהר השם? אבל זו לא השאלה, השאלה הנכונה היא מי יקום במקום קודשו, יחזיק מעמד. לא רק שאתה תעלה, הבעיה שעולים אחרי זה יורדים, צריך לעלות ולהישאר שם. האם נחזיק מעמד בעלייה? אנחנו עכשיו נמצאים באלול, מזכירים את אליהו בהר הכרמל ומזכירים את הר סיני ועולים לראש השנה את הר המוריה ואת העקדה, נמצאים בהרגשה של רוממות, הרגשה של אוויר הרים, הר הכרמל, הר סיני, הר מוריה. שאלה היא אם אדם יורד אחר כך או שנשאר למעלה באותה אווירה. צריכים לדעת שהעמידה במקום היא למעשה ירידה. כל מי שעומד במקום אחד לא יגיד, תראה, אני ברוך השם אני עומד. לא, לא. צריך להתקדם, צריך לעלות קדימה. אם אתה לא תתקדם קדימה, אתה יורד. ופעם אחת הייתי שמה בשפת הנחל, אלה יושבי הארץ, עומד הדייג שמשליך חכתו במים. אולי יזרוק בתוך המים דק שמן וירקוד אותו ברשותו. זה דוגמה ליצר הרע שצופה על כל אדם להפילו. שאלתי אותו את הדייג, תגיד לי, איך אתה יודע להבדיל בין דג חי לדג מת? הוא אומר, פשוט, אם זה דג שעובר עם הזרם, זה דג מת, ברוך הבא. אבל אם הוא נגד הזרם, סימן שהוא דג חי. הנה לפנינו דג חי. דג מת הולך עם הזרם. מה שהולכם, כולם גם ככולם עושים, וזה אני כבר בגיל 14 למדתי את הדבר הזה. איך? הייתי, אז עוד היה, עוד לא היה מלחמת ששת הימים, היה בדיוק החומה על יד הדואר. על יד הדואר הייתה חומה. עשיתי בכיכר ציון, הסתכלתי למעלה. הסתכלתי למעלה. אז כל האנשים הסתכלו למעלה. אחרי זה הלכתי למעלה, איפה שהיום היה חרז הכנסת שם, הכנסת הייתה שם. אני רואה כולם מסתכלים למעלה, אמרתי, למה אתם מסתכלים למעלה? לא יודעים, כולם מסתכלים למעלה, גם אנחנו מסתכלים למעלה. אני התחלתי את ההסתכלות הזאת למעלה לפני 200-300 מטר. וכולם הלכו אחריי והסתכלו למעלה. צריכים להיזהר שלא ללכת לפי הזרם. מי שהולך לפי הזרם הוא כמו דג מת. ואתה לא כן נתן לך השם אלוהיך.
לא כמו שדרך הגויים אל מעוננים ואל קוסמים ישמעו. אז זה יש לנו יום הדין. אבל איפה כתוב בתורה באיזה מקום שזה יום הדין? מישהו יכול להגיד לי בבקשה? איפה כתוב שראש השנה זה יום הדין? זה כתוב במשניות, זה כתוב בזוהר, אבל איפה כתוב בתורה? תראה, יום הדין, אולי יש לך תשובה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. נכון. וכן למור אורך חיים ושנות חיים. אני אמרתי שכתוב בפרשה כי הארץ אשר אתה הולך שם לא כארץ מצרים היא שתזרע נגלך כגן הירק, ארץ אשר עיני אדוני אלוהיך בא תמיד. מה זה תמיד? תמיד זה תמיד, נכון? מה זה תמיד? always, always. מה זה always? כן, כל הזמן. אם כל הזמן, אז מה זה מראשית שנה עד אחרית שנה? זה ברור. always, תמיד, תמיד זה כל השנה. מה, אומר מראשית שנה, תדע לך שיש יום שהוא ראש לשנה. ויש יום שהוא אחרית לשנה. אחרית יכולה להתפרש לסוף, גמר, כליה, פרשת דרכים. ירידה, סוף, יכולה להתפרש אחרת לאחרית של תקווה. אחרית הימים, זה תכלית הימים. והמטרה היא לקשור את האחרית לראש. אחרית היא נקודת חיבור, ממנה חוזר לראשית. אחרית אמיתית מתחברת עם ההתחלה. הזמן המרוחק ביותר מתחבר לזמן הקרוב ביותר, מפה עד לשם. הראש מתחבר אל העקב. העקב הוא מקום שדורכים עליו שימוש גס ביותר. העקב הוא פחות חי מכל גוף. והראש הפוך. השורש לכל החיות זה בראש. העקב הוא שורש לכל אי-חיות. אז כמו שהעקב הוא הרחוק ביותר, נגדי ביותר, לא מטפלים בו בצורה עדינה, אפשר להכניס סיכות בתוך העקב. הוא מרגיש כמה שפחות. העקב כי מהראש נשפע לכל השנה כולה. משם החיות הולכת ומתפשטת עד שמגיע לעקב. אם אתה קושר את העקב לראש, אז יש בה אחרית כראשית. האופן איך ובאיזה כוח להרים את האחרית, לעשות אותה אחרית של התכלית, לשם כך תקנו חכמים את השליחות. מי זה השליחות? השליחות של הנביאים. נחמות הנביאים. הם שנותנים אחרית ותקווה למקום שנראה חורבן. מהחורבן יתהפך הכל לבנייה. שראיתה אחריתה כיום מר. אבל האחרית הזאת, אחרית של תקווה. יש תקווה לאחריתך, אומר הנביא ירמיהו לרחל. כה אמר השם, קול ברמה נשמע. מנעי קולך מבכי ועינייך מתמרות. הוא אומר כי יש תקווה לאחריתך. האחרית הזאת, אם את קושרת את זה עם הראש, שבע פעמים לחזור גם הפטרות הנחמה וגם הפטרות של ראש השנה, כי שם שלושה עקרות נפקדו. מי הם? שרח. שרה רחל וחנה. למה לא רבקה? רבקה לא כתוב עקרה? וישחק מתפלל מה? איפה? ועתר ישחק לאדוני לנוכח אשתו כי עקרה היא. הנה כתוב בפירוש
שישחק, שרבקה היא עקרה. אז למה לא תגיד שרבקה היא נפקדה בין שלושת הנשים הצדיקניות האלה שנפקדו בראש השנה? אבל התשובה היא פשוטה. אומר אחד מגדולי ישראל, מה המשותף בין שלושת הנשים הללו, שרה, רחל וחנה? לשלושתם היו צרות. לשרה הייתה הגר, לרחל הייתה לאה, נכון? לחנה הייתה פנינה. אבל רבקה אמנו לא היה לה שום שרה. אנחנו לוקחים את שלושת הנשים הללו שהיו להם צרות ואומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה אתה מקנה לעבודה זרה? מה אתה מקנה לעבודה זרה? אנחנו נותנים אותך. לכן הקדוש ברוך הוא שומע את התפילה. השאלה אם אנחנו שומעים כמו שצריך. בכל בוקר משכימים באשמורת, משכימים לסליחות, אנחנו פותחים את היום בחשבון נפש נוקב, כשמהדהדים באוזנינו צלילי קול השופר הרועם, הוא מזכיר לנו את אימת יום הדין. אנחנו לא מברכים לשמוע, אלא לתקוע בשופר, אלא לשמוע. כי המצווה היא בשמיעה ולא בתקיעה. עד כדי כך אני אמרתי, יש שאלה גדולה, איך יכול להיות שאם המצווה היא לשמוע כל שופר, אז למה החזן צריך כל כך לדאוג שהוא יכוון על כולם וכולם יכוונו לו, והוא מבקש ברשות שמיים, שמיים שמע, משמיע יחד, בשביל מה? הרי איך אתה יוצא שמיעה? על ידי האוזניים. יש לך אוזניים, יצאת ידי חובה. מילא בשומע כקורא, למשל, אחד עושה קידוש, אז הוא עושה קידוש, והשני שומע. אז השומע כמו קורא, כאילו שהוא אמר את זה בפה. באמת הוא לא אמר בפה כלום, הוא רק שמע. אבל בשופר המצווה היא לא לתקוע, המצווה היא לשמוע. ואיך שומעים? באוזניים. יש לך אוזניים, יצאת ידי חובה. למה צריך שהחזן או התוקע יתכוון להוציא אותו ידי חובה? זו שאלה ששאלתי הרבה גדולים. גם את הרב עובדיה שאלתי. השאלה הזאת. אבל היא כתובה, ראיתי אחר כך שהיא כתובה ב... יש לך תשובה? זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו יגן עלינו. זכותו יגן עלינו. טוב, בסדר. אבל אני שואל אותך, הרי אתה שומע, אתה שומע באוזניים. אז למה צריך שהוא יכוון עליך? אני שומע באוזניים, כמו שאתה אומר, אם אתה מבין, אתה שומע באוזניים שלך, לא באוזניים שלו. מילא כאשר אני אומר קידוש, אני אומר את הקידוש, אתה שומע, שומע כקורא. אבל אם אני שומע, וגם אתה שומע באוזניים, מה צריך שאתה תוציא אותי ידי חובה? שאלה הזאת אמרתי שבסוף ראיתי אותה כתובה ברב שלמה זווין, ספרו המועדים בהלכה. יש... האנציקלופדיה התלמודית מכון ירושלים. כן. אז הוא כתב את הדבר, אז הוא כתב את השאלה הזאת. מה? הוא מה? כן, כן. לא, הוא אומר פה, מי זה היה הרב זווין? הרב זווין היה גר ברחוב מלאכי. שם הוא היה גר.
עליו השלום, היה גדול מאוד בישראל. והוא הביא את השאלה הזאת, אני שאלתי את חכם מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה, את הרב בן ציון אבא שאול, זכר צדיק וקדוש לברכה, לא נתנו לי תשובה ברורה, אבל מה שהבנתי, שבאמת השמיעה של האדם הוא שומע באוזניים שלו, וזה עיקר המצווה לשמוע שופר. אלא מה, יש בשופר עוד הרבה דברים, עניינים אחרים, כמו איזה שופר, מי זה התוקע, איזה תקיעות יתקע, איזה כוונות יכוון, כל הדברים האלה, זה לא, שם אנחנו צריכים את הכוונה של השומע ומשמיע. עוד אני אמרתי אפילו גם כן עוד דבר חשוב, שבספר ילקוט יוסף הוא מדבר על אלה שיש להם מכשירי שמיעה. יש מכשירי שמיעה. אלה, אומר הרב עובדיה זכר צדיק וקדוש לברכה, זה דומה לחצוצרות השמיעה שהיו למרן החפץ חיים. חפץ חיים, יש לנו שתי תמונות עליו. תמונה אחת יפה, שהוא סידר את הזקן, סידר את עצמו. זהו, כשהוא רצה לעלות לארץ, הוא עשה תמונות של סרטיפיקט. אז הוא רצה לעלות לארץ, עשה תמונה לכבוד ארץ ישראל, נעשה תמונה יפה. ואחר כך הוא לא עלה בידו, לא צלח. אז הוא נשאר שם בפתח ביתו, רואים אותו נמוך, כפוף ושפוף, ומדברים איתו, כיוון שהיה קשה לו קשה שמיעה, דיברו אותו כמין משפך, משפך הפוך, מהצד הרחב, ומרכזים את כל הקורות אל האוזן שלו. אז אומר הרב עובדיה, תראה, למה זה נקרא כמו החצוצרות האלה? חפץ חיים, ישמיעו לו את השופר עם החצוצרות. למה שלא יהיה הממברנה כמו זה? אני אמרתי, אחרי המחילה, אחרי המחילה. יש הבדל עצום. בממברנה זה קול שהוא מתורגם. קודם כל, הוא קולט את הקול, ואת זה מרים אותו על ידי הממברנה לכל אחר. זה נקרא עברה. הגמרא אומרת שאם שמע קול שופר יצא, שמע קול עברה לא יצא. מי ששומע את קול השופר יחד, שופר עם קול יחד עם קול עברה, לא יצא ידי חובה. לכן אני לדעתי דווקא אחד שיש לו את הממברנה הזאת באוזניים, ממה נפשך? אז כי יש לנו עוד עניין. אי אפשר לשמוע עם המכשיר שמיעה אם לא תהיה שמיעה קצת. קצת שמיעה צריך להיות. אבל אם אדם אינו שומע כלל, חירש לגמרי, לא יעזור 1,000 ממברנות. לא יעזור 1,000 מכשירים. כן. אז אם כן, אני אמרתי ככה, שאדם הזה הוא שומע קצת, אלא מה, הוא לא שומע טוב, אז עושים לו את המכשיר שמיעה. אם הוא הוציא את המכשיר שמיעה, הוא שומע קצת. ברוך השם, הוא שומע שופר. כוון, יוציא את המכשיר ויכוון. אם הוא ישים את המכשיר, הוא ישמע את העברה, ואז יפריע לו, לא יצא את החובה, כי הוא שומע עברה. אם הוא לא שומע כלל, בין כך הוא לא חייב, הוא פטור. אם הוא שומע קצת, הנה הוא שומע. אם ישים את המכונה, יפריע לו לשמוע, כי זה נקרא שומע כל עברה. כיוון שהוא שומע דרך המכשיר, לא רק שלא יוציא את אחרים מדי חובה, אלא גם את עצמו לא מוציא. אז מצוות השופר היא בשמיעת האוזניים. כמו שהנביא עומד ומזהיר, שמעו ותחי נפשכם, חיות הנפש תלויה בשמיעת האוזן. כך רבנו יונה כותב שהעבר שחטא הוא שילקה, כדוגמת העין. פלגי מים ירדו עיניי, אני לא שמרתי תורתך, אלא לא שמרו, הם, העיניים לא שמרו. העיניים שחטאו, הם הורידו דמעות חרטה ותשובה.
אז אותו דבר גם כן גבי שמיעה. ובעניין הזה של שמיעה, הנה אני תמיד חוזר ואומר, יש לנו בפרשה דבר שכמעט הוא לא קיים. כלומר, מה אומרת? בן סורר ומורה לא היה ולא נברא אלא דרוש וקבל שכר. יש אוזן שומעת, אז יש עם מי לדבר. כתוב בפרשה, הפרשה אומרת, כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, איננו שומע בכל אביו וכל אמו, ויסרו אותו ולא ישמע עליהם. ותפסו בו אביו ואמו, והוציאו אותו אל זקני עירו ואל שער מקומו, ואמרו, אל זקנינו, בננו זה, סורר ומורה, איננו שומע בקולנו. זולל וסובב, וכל ישראל ישמעו ויראו. מה רואים מפה? אומר, הגמרא אומרת בסנהדרין, אחי, מה זה זולל וסובב? הוא אכל בשר ושתה יין. אחי, בגלל שבשר, אכל בשר ושתה חצי לוג יין, אומרת התורה שיוצא להיסקל, נוציא אותו לסקילה, אלא ירדה תורה לסוף דעתו, כך כתוב, של בן סורר ומורה, סופו לחלות נכסי אביו. הוא יגמור את כל הממון של אביו. ויוצא לפרשת דרכים ולסתם את הבריות. אין כסף אצל אבא, יוצא החוצה לפרוץ, ללסתם את הבריות. אז אומרת לנו התורה, מוטב ימות זכאי ואל ימות חייב. נכון. אבל בפירוש צוותי חכמים מביא קושיה גדולה בשם הראם. מי זה הראם? רבי אליהו מזרחי. יש ראם אחר בתור, בעלי התוספות, רבי אליעזר מגרמאיזה. רבי אליעזר ממץ. זה לא הראם. יש רבי אליעזר ממץ. מץ זה עיר שהיא נמצאת בגבול גרמניה צרפת. והראם הזה, הראם זה רבי אליהו מזרחי. הוא הפרשן הגדול של רש"י. הוא בירש על רש"י. ויש עליו כמה פירושים. יש עליו את הפירוש גור אריה של המהר"ל. המהר"ל נכתב על הראם. זאת אומרת, רש"י כתוב עליו את הראם, על הראם כתוב עליו את הגור אריה. זה היה בערך לפני כ-700-800 שנה, הראם. הוא מקשה, כתוב בפרשת וירא, הקדוש ברוך הוא אומר להגר, קומי שאי את הנער, וחזיקי את דחבו כי שמע אלוקים אל כל הנער באשר הוא שם, אף שהוא פרא אדם וידו בכל. בכל זאת, כשאמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, מסכת ראש השנה, ריבונו של עולם, איך בניו של ישמעאל הורגים את בניך? 80,000 פרחים, נערים, שיחילו מלוחים ושקום נודות נפוחים ונפחו את נשמתם. השיב להם הקדוש ברוך הוא, עכשיו הוא חייב או זכאי באשר הוא שם. אז שואל הראם קושיה חזקה מאוד, למה יגרע דין בן סורר ומורה מדינו של ישמעאל? למה אצל בן סורר ומורה נידון על שם סופו, ואילו ישמעאל נידון באשר הוא שם? קושיה חזקה מאוד. והוא עונה שתי תשובות, שאני הקטן לא זכיתי להבין אותן. מי שייתן לי הסבר, מגיע לו פרס. אני אחזור על השאלה עד שתבין בלי נדר.
לא, אבל הוא אומר, האם נדון על שם סופו או לא? נידון על שם סופו או לא? לא, סופו עוד לא. עכשיו בסך הכל שותה יין. הוא שותה יין, הוא שתה יין בסך הכל. מה אכפת לך? שישתה יין. מה, כל מי שישתה יין, תוציא אותו בסקילה? אלא מה אתה אומר? ירדה, רגע, לא ככה. ירדה התורה, התורה שעתיד, בעתיד הוא ילסתם את הבריאות. אז אני אומר, אתה יבוא זכאי ולא ימות חייו. ולמה אצל ישמעאל אתה אומר באשר הוא שם? למה אתה לא תשים אותו גם כן באשר הוא, שימות, ימות הכבל את חייו, שנדוע שם סופו? איך תראה מה שהם עושים? לא ראית אתמול בלילה מה שהם עושים? זה לא בהמות גם כן. הם אפילו לא בהמות, אפילו לא חיות. מה? על מי אתה מדבר פה? על מי מדברים פה? אכן, השאלה היא, הישמעאל הזה, שהוא נידון על שם סופו, לא נידון על שם סופו, למה? ככה שואל הראם. והוא מתרץ שני תירוצים, שלדעתי, אני באמת לא זכיתי להבין אותם. אולי אתם תעזרו לי להבין אותם. מרפסן איגרא, ממש, מרפסן איגרא. התירוץ האחד של הראם, ישמעאל היה עדיין קטן. הוא לא התחיל עדיין בעבירה. הבן סורר מורה, הוא התחיל לזלזל ולסבוע יין. כך כתוב את זה בחומש. אני לא זכיתי להבין את תירוצו. מה, על ישמעאל באותה תקופה, בחיים שלו כתוב שהיה מצחק. מה זה מצחק? גילוי עריות, ושפיכות דמים, ועבודה זרה, הכל. לא רק שהתחיל, אלא עוסק כבר ברציחה. להפך, ישמעאל היה כבר עוסק ברציחה. זה הבן סורר ומורה, הוא בסך הכל שותה יין ואוכל בשר, לא עשה כלום. זה אני לא מבין, לא הבנתי את זה. ועוד משל אביב, זה לא קורה פה. כן, כן. התירוץ השני, וזה עוד יותר קשה, אומר הראם, יש הבדל? הרי מי דן את הבן סורר ומורה? סנהדרין. סנהדרין זה דין של מטה. מי דן אצל ישמעאל? בדין של מעלה. ובדין של מעלה... אז לפחות, רגע. בדין של מטה דנים על פי סופו? בדיוק הפוך, הרי אין לדיין אלא מה שעיניו רואות. מה אכפת לי איזה ספקולציות, מה יהיה? הבחור הזה, איך יגדל, מה אתה נביא? אם דיין ילך לשפוט לפי נבואה, הוא לא דיין. הדיין צריך להיות מציאותי. מציאות. כשיש לך מציאות, אז תדון ככה. אבל אם אתה מתחיל עם ספקולציות, אם אתה מתחיל עם נבואות, אולי ככה, אולי ככה, מה זה אולי ככה, אולי ככה? זה דיין, זה לא דיין, זה נביא. נביא לא יכול להיות דיין. אז באמת אני לא הבנתי את שני התירוצים של הרמה. התירוץ הזה הוא קשה להבנה. הרי אין לדיין אלא מה שעיניו רואות, אסור לדיין לפסוק לפי השערות. עד רבה, רק הקדוש ברוך הוא צופה עתידות. הקדוש ברוך הוא צופה עתידות. לא הדיינים, דיינים לא צופים עתידות. אפילו לא עיתונאים, הוא יכול, הקדוש ברוך הוא לבחון לפי סופו, והיה ראוי בדיוק הפוך, שדווקא ישמעאל ידונו אותו בדיני שמיים לפי סופו, וואו, מה שהיה מקבל, וואו. אלא, חרם מחילה, אמרתי, אני לא מבין את הרמה, אני הלכתי בכיוון אחר, ושאמרנו, הכל תלוי באוזן השומעת. אשרי מי שמדבר על אוזן שומעת, אם נדייק בפרשת בן סורר ומורה, אנחנו נבחין שיש פועל אחד שהוא חוזר 5 פעמים. כל הזמן חוזר על פועל השמיעה.
כי יהיה לאיש בן סורר ומורה איננו שומע חד. ויסרו אותו ולא ישמע שתיים. התפסו בו אבי ואמו ואמרו זקני עירו, בינינו זה סורר ומורה איננו שומע. וכל ישראל ישמעו ויראו, כל כך הרבה שמיעה, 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 מה קרה? למה אתה חוזר על זה כל כך הרבה פעמים? הוא נענש על שלא שמע. כשהוא לא שומע, עבדה כל תקווה. אין סיכוי. אין סיכוי. מי שלא שומע, אין סיכוי. אין מה לעשות. אפילו סיכוי הקלוש ביותר שיתוקן. אבל אם אחד יש לו תכונת השמיעה, אפילו שהוא יורד למדרגה המושחתת ביותר, אפילו שהוא יורד לדיוטה התחתונה כמו ישמעאל, היה רוצח, מגלה עריות, שופך דמים, אבל תראו את השם שלו, השם של ישמעאל מעיד עליו, ישמעאל, שומע. אם אחד שומע אפילו שהוא נמצא בדיוטה התחתונה, יש סיכוי שהוא יתקן את עצמו. הוא גם שמע בקול אמו, ותיקח לו אמו אישה מארץ מצרים. נתאר לעצמנו היום בחור ישיבה אפילו, בן 20. אמא שלו אומרת, מצאתי בשבילך בחור טוב, תגידי לי את מי לקחת. מה קרה פה? אבל אם תיקח לו אמו אישה מארץ מצרים, לקח. בסופו של דבר הוא חזר בתשובה. כשהלכו לקבור את אברהם אביהם, נאמר ויקברו אותו יצחק וישמעאל בניו. כשהלכו לקבור את אברהם אביהם, נאמר יצחק וישמעאל. למה יצחק? הרי הגדול הוא דווקא ישמעאל. היה צריך להיות ויקברו אותו ישמעאל ויצחק. אלא אמר ישמעאל לאחיו, יצחק, כבודו גדול ממני בתורה. אתה יותר גדול בתורה. אז כבודו ייכנס בראש. ואז הוא עשה תשובה בחיי אביו. מכאן נלמד גדלות שמיעת האוזן. מי שרומז הספורנו בקיצור, רבנו עובדיה ספורנו, שהוא היה מחכמי העיר ספורנו, איש איטליה. סורר ומורה כי מריו מסיר התקווה. אין כבר הפסק כל תקווה. הוא לא ישוב מסורו. למה? כי הוא לא שומע. לכן עלינו לדאוג להרגלים טובים, לשמיעה טובה משחר הנאורים, ואז אפשר להגיד שמעו ותחי נפשכם. כתוב הקדוש ברוך הוא וקראת שמו ישמעאל, וקראת שמו כי שמע אלוקים, כי שמע אלוקים אל כל הנער באשר הוא שם, ישמעאל, כי שמע אלוקים. של מי? של מי? מי על בן סורר ומורה? ורבי אליעזר אומר, אני ישבתי על קברו. רבי אליעזר אומר, אני ישבתי על קברו, היה והיה. ככה אומר רבי אליעזר, בגמרא. כן, מחלוקת יש, מחלוקת תנאים. כן, כן. נכון, נכון. לא, לא, הכוונה היא, אבשלום היה בן של יפת תואר. כמו אדוניה גם כן, בן של יפת תואר. יש תעלומה גדולה מאוד בקריאת הפרשיות של המלחמה בתורה, שנמצאות כמעט ברצף, כמעט כי תצא למלחמה, כי תצור אל עיר ימים רבים, כי תצא של משוח מלחמה, אבל כמעט ולא ברצף גמור. כי בפרשת שופטים קראנו, כי תצא למלחמה על אויביך לא תירא מהם.
אז אמרנו, מה זה, וגם כתוב, כי תאמר בלבביך. רבים, מה זה כי תאמר? אומר מכיוון שיש ארבע לשונות משמש כי. אמר יש לקיש, כי משמש בארבע לשונות. אי, דילמה, אלא דעה. אז איך באמת להסביר? רש"י מתחיל להיות עם כל מיני, אולי תאמר כך, אולי נאמר כך, אולי נאמר כך. אז יפתח חכמים מקשה עליו. אני אז אמרתי, לא, אלא בלשון תנאי, התנאה. אם תאמר בלבבך רבים הגויים האלה ממני, אני לא יכול. אני לא יכול, יש כל כך הרבה, מה אני יכול? אני יכול עליהם. אני לא יכול עליהם. אל תירמה, אז אין לך מה לפחד. לא תירמה. אבל אם אתה אומר, יש לי כיפת ברזל, ויש לי זה, ויש לי זה, תפחד. אפילו ראש הממשלה שלך כבר מתחיל לפחד. יורד לבונקר, מה אתה רוצה יותר מזה? מה אתה רוצה יותר מזה? איך לא תפחד מבורא עולם? איך? מי לא יפחד מבורא עולם? איזה משחקים אלה? ראינו אותו מפחד ככה, פנים צהובות, שהוא הולך למות. וזה לא היה, היה נס. היה נס. ברוך המציל. אז יש פרשת כהן משוח מלחמה, ואחר כך יתצור אל העיר, לא תשחית את עצה. ואחר כך במפתיע נכנסת פרשת עגלה ערופה. שוב, כי תצא למלחמה על אויביך. אגב, כי תצא למלחמה זה ראשי תיבות כותל. מתי קיבלנו את הכותל? כ"ח באייר. כ"ח באייר בידיך. בידיך יוצא בדיוק כ"ח. בידיך, כ"ח באייר, הקדוש ברוך הוא השפיע עלינו ונתן לנו את הכותל. ובאמת, למה פתאום באמצע פרשיות המלחמה נכנס העניין של עגלה ערופה? כל המפרשים ראו ותמהו על זה. למה הפסיק בפרשת עגלה ערופה בתוך פרשיות משפט המלחמה? יכול היה צריך להשלים את כל פרשת שופטים עם כל הענייני, עם המשפט, עם המשפט של המלחמה, עניין יפת תואר, שם זה שייך יותר לעניינים הקודמים שמדברים בעשיית מלחמה. על פרשת עגלה ערופה לא שייכת בכלל למלחמה, איזה מלחמה? יימצא חלל באדמה אשר השם אלוקיך נותן לך לא נודע מי יקם, מה זה קשור? נכון שפרשת שופטים מדברת על בן אדם לחברו, על בן אדם לחברה שלו, איך צריכים לתקן שתהיה חברה מתוקנת. בפרשת ראה מדברים על בן אדם למקום, זה נכון. כי חזון איש כותב באגרות שלו, מישהו מקפיד על אחד מהם, לא משנה איזה, בן אדם למקום, מקפיד יותר על בן אדם למקום. נניח, הוא קונה אתרוג ב-$1,000, וואי, איזה אתרוג, כולם מסתכלים, איזה אתרוג הוא קנה. פתאום הוא קונה דבר כזה, הוא מהדר באיזה ציצית, מהדר בכל העניינים של בן אדם למקום. אבל בן אדם לחברו, הוא אומר, אין דבר, אז אני קצת גנבתי פה קצת, אז אני קצת שיקרתי, אז אני קצת דיברתי לשון הרע. אומר, לא, האדם הזה, אומר חזון איש, גם הבן אדם לחברו שלו, גם בן אדם למקום שלו הוא לא נכון. מדוע? הוא אומר, שני הלוחות, הלוח הימני והלוח השמאלי. הלוח הימני זה בן אדם למקום, הלוח השמאלי זה בן אדם לחברו. מה זה משנה אם יש לך שני רגליים ורגל אחת היא קצרה? אכפת לי אם זה רגל ימין קצרה או רגל שמאל קצרה? אם אתה הולך ברגל אחת קצרה, אתה צולע. אלא מה אתה הולך? שתי רגליים שוות. לכן גם כן הוא אומר, אם אתה רואה שבן אדם כל כך מקפיד, הוא רוצה שיראו אותו איך שהוא הולך באיזה ציצית מהודרת, איך שהוא הולך באיזה אתרוג מהודר, אז תדע לך, האדם הזה, אם אתה תשים אותו בקיבוץ, הוא לא יעדר במצוות.
זאת אומרת, הוא לא עושה בגלל שהשקיע, מי ציווה על לא לגנוב? מי ציווה על לא לדבר לשון הרע? השתבח שמו הקדוש ברוך הוא, אני השם. אז הקדוש ברוך הוא ציווה גם על האתרוג וציווה גם על זה. ולכן הוא אומר, אומר החזון איש, שני הלוחות הם שווים. בן אדם למקום, בן אדם לחברו, שווים זה עם זה. אז גם פה, לכאורה פרשת ראה היא בן אדם למקום. ופרשת שופטים היא בן אדם לחברו. אז למה הוא מכניס את העניין של אשת יפת תואר בפרשת שופטים? ובפרשת כי תצא. ואילו פרשת עגלה ערופה היא שייכת לפרשת שופטים. אלא ידוע שכל המעשים שאדם עושה, כל המעשים, אדם נפעל לפי פעולותיו, אם לטובה ואם לרעה. המקומות שאדם נמצא בהם יפעלו וישפיעו השפעה עזה, השפעה נמרצת בפנימיותו. למשל, כשאדם עושה מעשה אכזריות, מעשה אכזריות, אפילו שהטבע שלו הוא לא כזה, הטבע שלו הוא רחמני, אבל מפני שעשה אותו המעשה מספר פעמים, ועוד פעם חוזר, ועוד פעם חוזר, ועוד פעם חוזר, אפילו שהכרח אילץ אותו לכך, הפך להיות הטבע שלו מעט להיות אכזרי. ככה אנחנו רואים, הנה תראו, יימח שמם וזכרם הגרמנים, איך שהם כביכול יש להם נימוס והמוסר, אבל כמה הם הרגו רחלי נחלי נחלי הנערי דם של אדם, הנאצים יימח שמם. למה? כי הם היו אכזריים. חששה התורה מהמלחמות שמהותם חוסר דו-קיום. בשמה, איך כל האלף בית של המלחמה, זה שלי, אז אני נלחם. ודיברנו על זה הרבה פעמים, אם אדם לא יאייב, זאת אומרת, אם הוא לא יסמן את האויב, הוא לא יכול עליו. כי כל הזמן האויב יהיה בתוכו. כיוון שהאויב בתוכו, הוא לא יכול עליו. הוא צריך לאייב אותו, לעשות לו פה אפילו פרובוקציות כדי להילחם נגדו. לכן חששה התורה מהמלחמות שמהותם חוסר דו-קיום, חוסר אנוכיות, ואולי ישפיעו על האדם מישראל שיקלו במעשה הרצח. אנחנו רואים את זה באמת. אתה רואה שכיוון שיש הרבה הרבה מלחמות, אז זה גורם לאווירה של רצח, כי חיי האדם הפכו להיות זולים. חיי האדם הפכו להיות לא ערכיים. לכן אנשים מקלים במעשה הרצח. גם שלא בשעת מלחמה. יקום אדם וישפוך דם אחיו. אחרי שהורגל בו. לזה סמכה התורה תקף. אחרי שגמרה לדבר בענייני משפט ועשיית מלחמה, למה? את פרשת עגלה ערופה. לומר לנו מסר חשוב, שכל המדובר הוא משעת מלחמה, בתוך הקרב, בשדה הלחימה. אבל אי אפשר להעביר את זה חלילה חלילה לשדה האזרחות. אז אם נמצא חלל שלא בשעת המלחמה, כאילו נחרב כל העולם. דיינו, מפרשת חלל ואילך עוסקת התורה בתוצאות של המלחמה. גם שטיפת תואר, גם בן צורר ומורה, זה תוצאות של המלחמה. כל זאת זה השפעה של היציאה מהחברה ומעבירת הקדושה של בית הכנסת אל הרחוב, אל מקור האנוכיות שהיא המלחמה. תוצאה שנייה של המלחמה, היא וראית בשביה אשת יפת תואר וחשקת בה. והתוצאה השלישית, כי יהיה לאיש בן צורר ומורה. ולכן דרשו חכמים, לא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע. שאם אתה לא מתיר לו שישא אותה, ישאנה ביסור, סופו להוליד ממנה בן צורר ומורה. באמת יש להתפלא על זה, אפרי ופלא.
מי יוצא למלחמה? אתם יודעים מי יוצא למלחמה? אחד שאין לו עבירה בידו. כל הירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו. ירא ממה? מעוונות שבידו. אפילו מדבר. מדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש. אני לא מבין. חסר עוונות אחרים, רק זה עוון? לדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש? אין חילולי שבת? אין לשון הרע? כל כך הרבה עבירות יש, פתאום אתה אומר לי רק העבירה הזאת שמדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש? מי האיש הירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו? אני אגיד לכם תשובה שאני חוויתי אותה על בשרי. פעם הייתי דיין בחיפה. לפני 40 שנה, 42 שנה. הייתי נוסע לחיפה, כן, כל יום. כל יום. כן. הוא אומר שמה זה תקנה של דיינים, לא משנה, זה לא מעניין את האנשים. מה שכן מעניין את האנשים פה, תשמעו, היה אז מלחמת ביירות. מלחמת ביירות, שלום הגליל, יפה מאוד. ואז בשלום הגליל היו עולים אוטובוסים שלמים מירושלים לחיפה, במיוחד יום ראשון. יום ראשון אתה רואה אוטובוסים מפוצצים בחיילים. אני יודע, אותי הנהג מכיר אותי, זה המדרגה על יד הנהג, זה בשביל השופט, בשביל הדיין. זה הוא יושב פה. היה שומר לי את המדרגה על ידו. אבל מה, כל יום ראשון אני נוסע, ואני שומע את החיילים שיהיו בריאים, מפטפטים, מדברים. ביום ראשון אנחנו עושים תרגיל בברכת רם. ביום שלישי אנחנו עולים למג'דל שמס. ביום זה אנחנו הולכים לכל מקום, הם אומרים איפה התרגילים שלהם. זה ככה, זה ככה. פעם אחת אמרתי לנהג, תעשה לי טובה. תעצור בצד ותן לי את הרמקול, אני רוצה לדבר כמה מילים. עצר. אמרתי להם, רבותיי חיילים, השם ישמור אתכם. אולי יש פה איזה ערבי אחד בתוככם, שמע את כל הדברים האלה וימסור. אז לא היה פלאפון, שמייפון, אייפון, כל הדברים האלה. ילך וימסור את כל מה שהוא שומע. חלילה, חלילה, מי יודע מה שיקרה לנו? ידייקו בדיוק איפה נמצאים החיילים, איפה נמצא ראש הממשלה, הוא עכשיו מדבר באשקלון, טראק. יודעים בדיוק. ואז הוא רואה את הכיפת ברזל עם הכיפה סרוגה, עם התרבוש, עם זה, פופ, פופ, פופ. מעל הראש שלו. אתם לא מבינים מה שאתם עושים. יש לנו כלל ביטחון שדה יד לפה. יד לפה. אתה רוצה לדבר? כשתגיע לבסיס, דבר מה שאתה רוצה. אבל עכשיו אתה פה, שקט. שקט. אז הבנתי, עכשיו אני מבין. מי שאין לו סבלנות בין תפילין של יד לתפילין של ראש, מוכרח לדבר. זה האדם הזה מסוגל למסור סודות צבאיים לאויב. תעזור, תעזור. אדוני, תעזור! ילך וישוב לביתו. לכן, חכמים הביאו, כן, באמת. היו שם גם מפקדים. היו שם גם מפקדים. אמרו לי, אתה צודק. כן, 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 כיוון שהם יודעים בדיוק לפי איזה מהלך הם הולכים. אז מי שמדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש,
הוא מסוגל להעביר סודות צבאיים לאויב, ילך וישוב לביתו. לכן אמרתי שדווקא המצווה הזאת נבחרה כעבירה שאיננו, בכל אופן, מי היה עולה למלחמה? כל היוצאים למלחמה היו כולם צדיקים, כולם היו כשרים, ועמך כולם צדיקים, ומי האיש הירא ורך הלבב שירא מעבירות שבידו, כגון סח בין תפילה לתפילה. איך הם חשודים לחשוק ביפת תואר? צדיקים כאלה, אתה יודע מה זה צדיקים? צדיקים, לא סתם צעירים, צדיקים גמורים. הם יחשקו ביפת תואר גויה באשת איש, הרי צדיקים ליבם ברשותם, לא ככה. אלא כשאדם נמצא הרחק, הרחק מהחברה שלו, הוא לא בישיבה שלו, הוא רחוק ממוריו, מרבותיו, רחוק מבתי החינוך שלו, רחוק מבית הכנסת ובית המדרש, אז אין לו שום מעקה, הוא חופשי. כן, עצמו בלי שום מעקה, בלי הגבלות. וואי, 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 וואי. יש חשש שיצר הרע מתגבר עליו במלחמה. לכן הותרה לו יפת תואר, המלחמה. מזהירה התורה לא להעביר את ההנהגה הזאת לשדה האזרחות. במלחמה זה מלחמה. אתה לא נוטל ידיים, נכון. אבל לא, אני לא נגיד, הנה, במלחמה לא נטלת ידיים. לא, פה זה אחרת. באזרחות זה אחרת. כי באווירה כזאת נולד בן צורר ומורה. הפקרות והטפת תרבות אנשים חטאים, חופש של הצעירים בכל השטחים. אנחנו מזהיר אותם, את כל ההורים, שלא ימנעו מהילד כל מה שליבו חפץ לראות לדעת ולרכוש. ולחשוב שהבן צודק בכל מעשיו, אסור לה לרחריו. חלילה, כשאין מעקה בבית, ייפול הנופל. הרס המתירנות של הרחוב מחלחל וחופר בהשקט ובבטחה לבית על ידי כל כלי המשחית שיש היום. כלי התקשורת למיניהם, כלי הקשר, תשקורת. מי שרואה את זה שיראה במסכת שבת בירושלמי, מה זה אייפון? מה זה אייפון? בפירוש כתוב, בעל אייפון. זה פסוק בעמוס כמדומה לי, ושם הוא כותב, השם ישמור כמה הדבר הזה גרוע. כל זאת תוצאה של חופש ומתירנות. אם יש מעקה לבית, אז ילכו ההורים שלובי זרוע ביד אחת לשים כל מעיינם בחינוך הילדים. להפיח בהם רוח אמונה בשם. ללמד אותם תורה, להרגיל אותם מצוות. בן אדם לחברו, בן אדם למקום, אז בנם לא יטעה. תראו, בזוהר הקדוש כתוב על יפת תואר, ובכתה את אביה ואת אמה, ירח ימים. אז הזוהר אומר, איזה חודש זה? זה חודש אלול. מי אמר שהמלחמה צריכה להיות דווקא בחודש אלול? רבי עקיבא אומר, לא. ובכתה את אביה ואת אמה, זה עבודה זרה. תביאה ואתימה. לא, כן, אומר, אני אביא לך ראייה, שכתוב, אומרים לעץ, אבי אתה, אתה אבא שלי. הוא לא יכול להתנתק מהאייפון. אבא שלי אתה. כן, כן. יש להבין באמת דברי הזוהר. מה הפשר השוואה הזו? למה דווקא חודש אלול? זה עשוי לקרוא כל השנה כולה, בכל חודש מהשנה. גם צריך להבין את דעת רבי עקיבא, מה הוא אומר? הוא אומר, אתה יודע למה חודש ימים? כדי לבכות על עבודה זרה. כל אחד יודע שעבודה זרה זה שטויות. כל אחד יודע שעבודה זרה זה עץ. אבל מה התמכרה? שהעץ הזה זה אבא שלה. צריכה כדי להתנער מזה, חודש ימים לבכות. אתם יודעים, היום יש מוסדות שהם גומלים מהתמכרויות. קשה מאוד לעמוד בזה.
קשה. נותנים להם הכל, תאכל, תשתה, מה שאתה רוצה. אבל זה אתה לא לוקח. לא משנה מה שזה. זה יכול להיות שוקולד, אתה לא מתמכר לשוקולד, אתה לא מתמכר לאימור, אתה לא מתמכר, הדברים האלה קוראים לזה רטורנו. המקום הזה, קשה מאוד לעמוד בזה, קשה מאוד. ולכן, יש עוד מצווה בפרשה שקוראים לה כאן ציפור. אמר לו אביו, עלה לבירה ואבה לי גוזלות, ועלה ושילח את האם ולקח את הבנים ונפל ומת. איפה הריחות ימיו של זה? אלא לעולם שכולו טוב. שכר מצווה בעולם הזה אין. אחר ראה מעשה כזה ונעשה כופר. מי זה אחר? אלישע בן אבויה. אמר רב יוסף, אלמלא דרשי אחר להיקרא כרבי יעקב, לא חטא. מה ההבדל בין שני התנאים שהגיעו לשתי מסקנות מנוגדות? אחד, רבי יעקב הגיע לפירוש האמיתי, זה הנכד שלו. אחד שהגיע לכפירה בתחיית המתים, באותו פסוק. אלא אמרו עליו על אחר, שהיה עומד בבית המדרש, היו רואים אצלו הרבה ספרי מינים, כל מיני עיתונים, ג'ורנלים שנושרים מחיקו. באים חכמים לומר לנו, לפני שהיה ניגש ללמוד תורה, מוחו היה כבר חדור בכפירה, ונכנסו בו זרעי הספק, ומוחו לא היה מסוגל לשאת את טיבול האמת. לכן כתוב, ראשית חוכמה, יראת השם. חזק וברוך יהיה. אין לי מור. מפני התכונה האנושית הזאת, שהיא מושרשת, זה הקציב התורה לאישה עשויה חודש שלם, להתאבל על אלוהיה. על מה? על עץ, על אייפון. כן, צריך חודש ימים, אולי יותר אפילו. שלא יתמכר, כי זה לא בנקה להימחה. כל מה שהוקנו לה בילדות, כל מושגי היסוד שלה, לכן חודש ימים של חשבון נפש והתבוננות. לכן משווים בזוהר הקדוש את הירח הזה חודש אלול, בזמן חשבון נפש של האדם, נותנים לנו 30 יום, 30 ימים, ירח ימים, שנבקר את מחשבותינו. כל מעשינו שעשינו בשנה שעברה במשך חודש זה, כל רגע נחוץ להבחנה הקשה והמדויקת. בזמן הזה של אלול, אולי יותר מכל שנה, אנחנו חשים באמת את הנוקבת שבאזהרות חז"ל. צריכים להיות את מהות הימים האלה, דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב, כי המלך נמצא בשדה. השם יעזרנו לשוב בתשובה שלמה, ושתהיה בעזרת השם שנה טובה ומבורכת.